meters from the house of Mr. Schuster. Let's see if Mr. Schuster, the smiling agriculture minister, he lives right there where the palm tree is, and we're allowed to go 100 meters. There's a policeman guarding him, and it reminds me of the demonstrations for against violence towards women. Shoter, shoter, al mi ata shomer? Policeman, who are you guarding? Who are you protecting? מר שוסטר הנכבד, קראתי את הרזומה המרשים שלך מדף הכנסת. איש החקלאות פועמת בו משחר ילדותו. לכאורה דווקא בך אהבה לבעלי החיים שגידלת במשקים עם המשפחה שלך, אבל זה לכאורה. מר שוסטר, מאז נכנסת לתפקיד של שר החקלאות ב-18 במאי השנה, נכנסו בשערי הגיהנום חיפה, אשדוד ואלת כ-265,000 טלאים, עגלים ופרות זקנות וחולות כדי להישחט טרים. לא מיותר לרענן את זיכרונך וידיעותיך בנושא המשלוחים החיים, שכן עושה הרושם שאתה עושה הכל כולל הכל כדי לשכוח מהם ולהעמיד בחשיבות המאבק הצודק כל כך להפסקתם. 5 חודשים חלפו מאז נכנסת לתפקיד, ואף אונייה לא ביטלה הגעתה. כל הפריקות שונעו ללא הפרעה, וגם בימי הקורונה הארורים לא הפעלת שיקול דעת מחושב לעצור את המחלות שנכנסו. 265,000 עגלים וטלאים הגיעו תחת הקדנציה שלך, והם עדיין מגיעים. צער בעלי חיים אולי לא קשור אליך, אבל בכל מה שקשור למשלוחים החיים, קיים הדבר הזה של צער בעלי חיים. אין כשר, אין בריא ואין טרי במשלוחים החיים. אנחנו פה כדי להזכיר לך שכל